איזה יום היה לי היום. הבוקר הייתי צריך לסדר משהו בבנק, אבל עם מזרחי טפחות לייב זה לא סיפור. אחרים רצים לבנק, אני סימסתי לרונן הבנקאי שלי והוא מיד צלצל אליי. לא סיפור. הגעתי בכלילות לעבודה ובמשרד כבר חיכה לי מייל מרונן ובו כל מה שביקשתי. לא סיפור. קבעתי לצהריים עם חבר, הוא ביטל משהו עם הבנק שלו, אז קבענו בערב לחדר כושר, הוא איחר, שוב הבנק שלו. הוא שאל אותי אם גם אצלי בבנק זה כזה סיפור, אז אמרתי לו שאצלי במזרחי טפחות לייב שום דבר לא סיפור, ונתתי לו לדבר עם רונן בלייב. הוא נפל. לא סיפור. עידן חדש בבנקאות מתחיל עם מזרחי טפחות לייב. מהיום לכל אחד יש בנקאי שיקבוע בסניף הזמין מהבוקר עד הערב. בטלפון, ב-SMS, במייל, בווידאו צ'אט ובשירות שליחים עד הבית. מצטרפים? חייגו כוכבית לייב.